Mom, what's up? Oh, yeah. פעם אמרו לי שלא משנה מה אני מנגן, דיון בסוף זה יוצא בלוז. כאילו גם אתה מנגן איזה... בסוף זה יוצא בלוז. היי. אז אני אומר... אני אומר בן אדם, אם אתה מנגן בלוז, לך על זה. Go for it, you know. Go for it. Oh yeah.
איפה הקליק?